אז בסרטונים הקודמים נתתי לכם, שוב שלום כמובן, בסרטונים הקודמים נתתי לכם טיזר קטן על אותה משפחה שכשהרוויחה 20 הייתה במינוס 30, כשהרוויחה 40 הייתה במינוס 60, התחלנו לעבוד ביחד לפני 4 שנים, אני יכול לספר לכם שמאז שעבדנו ביחד הם עברו לניהול תקציב מסודר, ההכנסות שלהם המשיכו לעלות לאט לאט, אבל הפעם בלי עלייה לא מבוקרת בהוצאות והם עברו ממינוס 60 לפלוס יפה, לא ניכנס כאן בדיוק למספרים, זה לא כל כך משנה, מה שחשוב שהיום המשפחה הזאת חיה ברווחה, עם פלוס בבנק, וללמדכם שמה שקובע את הרווחה הכלכלית שלנו זה לא המשכורות, כמובן שמשכורות של 40 פלוס זה משכורות נהדרת, אבל אפשר להיות במינוס גם עם משכורות של 40, כרגע אני עובד עם משפחה שההכנסה שלה היא 50 והיא גם במינוס גדול, יצא לי לעבוד גם עם משפחות של 12 ו-15, אבל מה שקובע את הרווחה הכלכלית שלנו זה איך אנחנו מתנהלים. ואני אחזור על הביטוי הזה עוד המון פעמים, cash flow is king, תזרים מזומנים הוא המלך. אם אנחנו מתנהלים נכון, ויש לנו תזרים חיובי, השמיים הם הגבול, גם כשהמשכורת שלנו היא לא מי יודע מה. איך עושים את זה? המפתח לניהול נכון של כלכלת המשפחה, זה תכנון, כולל לקחת בחשבון את אותן הפתעות שדיברנו עליהן מקודם, ו... חבר'ה, אין מה לעשות, דחיית סיפוקים. אי אפשר הכל כל הזמן. אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו יכולים לקנות, מה אנחנו לא יכולים לקנות, על מה אנחנו יכולים להוציא כסף, על מה לא יכולים להוציא כסף. אם אנחנו רוצים להוציא כסף על הכל, זה סבבה, זה בסדר. אנחנו מוכרים את העני העתידי שלי, בסדר? את עצמי בעוד 5 או 10 שנים, אני מוכר את עצמי בשביל ההנאות של היום. צריך להבין שזה מה שאני עושה. אם אני מחליט לעשות את זה, ואומר, יאללה, גד העתידי שילך... לא חשוב לאן, כן, שיהיה מסכן ואני, זכותי, החלטה לגיטימית, אבל צריך לדעת שזה מה שאני עושה. לעומת זאת, אם אני מתעסק קצת בדחיית סיפוקים היום, בצורה מושכלת ומסודרת, אני מבטיח את העתיד שלי, של הילדים שלי, ואני אוכל להגיע לרווחה כלכלית מאוד גדולה. אז עוד מעט בסרטונים הבאים ניכנס לבדיוק איך עושים את זה. אז להתראות בינתיים, חבר'ה.